פרס לייבוביץ' מוענק מזה מספר שנים על ידי תנועת יש גבול לפעילות ולפעילים המקדמים בעשייתם את משנתו של פרופסור ישעיהו לייבוביץ'. בפרס זכו בין היתר שולמית אלוני ורון פונדק, זיכרונם לברכה, אורי אבנרי, שולה קשת, חגית אופרן ואחרים. השנה עסקו בפרס אילנה המרמן ואמירה הס. המרמן היא מקימה תנועת לא מצייתות, נשים המתנגדות לחוקי הפרדה בין פלסטינים לישראלים, המבריחות נשים וילדים מהגדה לימי בילוי בישראל. אמירה הס, עיתונאית ופובליציסטית ישראלית, אשר במשך עשרות שנים כותבת, מסקרת ומנתחת את הכיבוש הישראלי. הציבור מוזמן לטקס הענקת הפרס שיתקיים בצוותא תל אביב ביום שני הקרוב, 9 בפברואר, בשעה 20:30 בערב.